מה ג'יי פי מורגן יודע על טסלה שאנחנו לא, כשהוא נותן לה דאונגרייד של עוד 30% מהמחיר הנוכחי. אין חברים וחברות, אמיר מפי מונאצ'י טראדרס כאן עם ניתוח טכני של שוק ההון, השלישי לאפריל 2024, אז לייק, like, סאבסקרייב, ובואו נצלול יחד אל הגרפי. לא ללכת לשום מקום, אנחנו נדבר על ה-Sby, על ה-Q, על NVIDIA, על טסלה, על אפל, על גוגל עם חדשות AI. אחרי המסחר, והיא עולה 2% בעקבות זה, אז לא הולכת לשום מקום, לייק, סאבסקרייב, ספיי, סוגר את הגאפ של יום שלישי, וכמו שאנחנו רואים, 520-80 מתמיכה להתנגדות, עכשיו ה-518, האזור הצהוב צריך לשמור על עוצמו כתמיכה, אנחנו עדיין בבריש ביומי, כי ה-FTI מזהה שיש לנו פה התנגדות חזר... חזקה, וכן, אנחנו עדיין תחת... הדאבל טופ סנאריו הזה, שבירה מתחת לקו מגמה העולה הזה, קו מגמה של כבר מספר חודשים, ברגע שהקו מגמה הזה יישבר יחד עם שבירה מתחת ל-514, אנחנו נראה את הספיי הולך חזרה לכיוון 508, מתחת לזה הגאפ הזה ב-497, שימו לב איך ה-FTI נותן לנו גם את הגאפים, בלחיצת כפתור אחת. הגאפ הזה ב-497 ייסגר במידה ונסגור שבועי מתחת ל-514. נכון לכרגע, השברים עדיין כאן, לא לחפש הרפתקאות מיוחדות, לא להתחיל לחפש SQQ, SQQ או, או... שורטים על הספיי, בייחוד לא כפול שלוש. ככה הספיי נראה ב-65 דקות, פתחנו את השעה הראשונה, את ה-65 דקות הראשונות. למעלה, ולאט לאט זלגנו למטה. ואם אתם חברים בפיבונצ'י טריידרס דיסקורד, אז אתם יודעים שלקחנו אתמול שורט לפי הספאי 15 דקות, זיהינו פה דאבל טופ, לקחנו את השורט הזה, והשורט הזה עבד יפה מאוד. אז אם אתם עדיין לא חברים בפיבונצ'י טריידרס דיסקורד, זה הזמן להצטרף. 30 יום מרגע ההרשמה. כן, תשלום חודשי קבוע, אבל אתם תתחילו לראות תוצאות כמעט במיידי, אז תבדקו את הלינק להצטרפות בטיור של הסרטון הזה, ותתחילו לראות תוצאות, לעשות כסף. QQQ, בוליש בכל מסגרות הזמן, אנחנו בתוך מגמה עולה. עכשיו בואו נראה המשך מעל 443 מעל האזור הצהוב הזה, ואז אנחנו נחזור לבדוק את 445 ואת 450, תמיד להתכונן לשני הכיוונים. במידה ונסגור שבועי מתחת ל-439, אנחנו נראה את 432 ואז הגפ הזה ב-426 ייסגר. נכון לכרגע, הכל מראה שהשברים עדיין שולטים. אז לא לחפש שורטים, לא ללכת נגד הטרנד, לא להילחם בטרנד, ובמיוחד לא להילחם בטרנד עם כל מיני הרפתקאות של SQQQ וכל מיני דומות לה, כי אתם רק תפסידו כסף, לא חבל? דאו ג'ונס חולשה בתוך האזור הצהוב עם עוד יום של דודג'י, יש לנו את הגאפ הזה ב-394, אבל נכון לכרגע הדאו ג'ונס מראה חולשה עם דאבל טופ, המשך ירידות, נראה את 388, מתחת לזה אנחנו נראה את 386, 382, נכון לכרגע הדאו ג'ונס מראה חולשה ביחס לכל שאר המדדים. ה-IWM, שימו לב, אתם מכירים את הקו הצהוב הזה, שרטטנו אותו לפני מספר ימים, והנה, שוב פעם, ה-IWM מגיע לקו הצהוב הזה, וכמו שהוא עשה בכל הפעמים הקודמות, מנסה לזנק חזרה למעלה, וגם גם אתמול אנחנו רואים את זה, נגע בקו הצהוב, נכנס חזרה לאזור הצהוב, עכשיו, ה-50% retracement, התנגדות, המשך עליות מעליו ואז אנחנו נראה את 207 ואחרי זה את הגאפ הזה נסגר, שבירה מתחת לקו הצהוב הזה, שבירה מתחת ל-202 ברמה השבועית, סגירה שבועית מתחת לאזור של 202, אנחנו ניכנס לסחרור ב-iw1, אנחנו נראה את 200, 196 עם אפשרות עד ל-192 ביטקוין מה אנחנו רואים על ביטקוין? אנחנו עדיין תחת הסנאריו של דאבל טופ. אנחנו רואים פה דאבל טופ בשבועי. זו מגמה שבועית. נכון, אנחנו, אנחנו מסתכלים על זה ברזולוציה שכל נר זה יום, אבל אם אנחנו מסתכלים פה, זה הטופ של מרץ. זה מגמה חודשית. אם שיאים יורדים, שפלים יורדים. ולכן אנחנו צריכים לסחור את מה שאנחנו רואים ואת מה שהשוק מנסה להגיד לנו. בשפה שלו, שפה אוניברסלית של תנועת מחיר, פרייס אקשן, נרות. אנחנו רואים שהאזור הצהוב מתמיכה, היה פה התנגדות, תמיכה, התנגדות, תמיכה, ועכשיו עוד פעם, התנגדות, שבירה מתחת ל-65, אנחנו נראה את 63, מתחת ל-63. חברים וחברות, יש לנו פה את הדאבל טופ הזה שייקח אותנו עד אזור, לאזור הצהוב הזה. 50 ו-52. אז כן, אנחנו רוצים שביטקוין יעלה, כן, אנחנו מצפים, אנחנו רוצים, מייחלים, מאמינים, אבל זה לא קשור לכלום. הביטקוין כרגע, גם איתריום, שימו לב לאיתריום. אם שיאים יורדים, שפלים יורדים, בריש סנטימנט בכל מסגרות הזמן, שבירה מתחת ל-32, שימו לב לאזור הצהוב. תמיכה, התנגדות, תמיכה, עכשיו עוד פעם התנגדות, שבירה מתחת ל-32, מתחת ל-3200, אנחנו נראה את 30, 90, מתחת ל-3090, אנחנו נראה את 28, 28, מתחת לזה, תשאלו את ה-FTI, הוא יגיד לכם את כל מה שאתם רוצים, מתחת לזה אנחנו נראה את 29, וכן גם 24, 20 נמצא בתמונה, כי אם ה-3200 הזה יישבר, את אותה תנועת מחיר שראינו פה כלפי מעלה, סיכוי גבוה מאוד שנראה אותה כלפי מטה. אז תסחרו את מה שאנחנו רואים ואת לא מה שאנחנו רוצים לראות. מגניפיסנט 7 E.T.F, תעודת הסל שוקפת אחרי מגניפיסנט 7 M.A.G.S, מה אנחנו רואים פה? עדיין נמצאת בתוך תעלה עולה. שימו לב, אנחנו בבולי סנטימנט, מעל האזור הצהוב. אנחנו נמשיך לראות את 39 ואת 40. כרגע תנועת המחיר. הטרנד הוא למעלה. לא להילחם בטרנד, לא להתווכח עם המחיר, כי אנחנו נפסיד. המחיר חזק מאיתנו. השוק חזק מאיתנו. אנחנו לא יותר חכמים מהשוק. כל מה שאנחנו צריכים לעקוב, לעשות זה ללמוד נרות, קנדלסטיק אנליסיס. תנועת מחיר, בשילוב עם פיבונאצ'י וקווי מגמה ואנחנו נהיה סוחרים מקצוענים א'. אגב, לא צריך להיות סוחרים פול טיים בשביל להיות מקצוענים. אפשר לעשות את זה גם בפארט טיים, אפשר לעשות את זה גם כעבודה צדדית. אם אנחנו סווינג טרדרס, מקצוענים. אנחנו לא צריכים לשבת מול המסך כל היום. אנחנו עושים את כל העבודה שלנו בסופי שבוע, כמו שאני עושה, עובר על 900 פלוס מניות בכל סופש. שם לי Watch ליסט, מאוד מצומצם. Watch ליסט מצומצמת, רשימת מניות למעקב, כמו שאתם רואים, הטופ סטוק שלי, שאני מפרסם כל יום שבת או ראשון. שם alerts ועוקב אחרי alerts. אם אני סווינג טריידר, כל מה שאני צריך לעשות זה להגיע בשעה האחרונה. לקראת סוף היום ולראות מה קורה עם ה שלי, מה קורה עם ההתראות ושמה להחליט. לא צריך לשבת כל היום מול המסך כי אנחנו לא די טריידים, אנחנו סווינג טריידרים מקצועניים. אז כן, אפשר לעשות את זה, תבדקו את הלינק למטה, תבחרו או את האחד על אחד איתי לייב בזום או את אותו דבר מוקלט. תבחרו את הדרך שלכם לחופש כלכלי במסחר, זה אפשר לעשות את זה. הייתי שם, אני יודע בדיוק מה כל אחד ואחת מכם עוברים כל יום, גם ברמה הטכנית, גם ברמת הביצועים, גם ברמת קבלת ההחלטות, גם ברמה הפסיכולוגית. הייתי שם, עברתי את זה, ואני פה בשביל לעזור לכם לקצר תהליכים. כן, אפשר לקצר תהליכים, אבל גם הקיצור תהליכים זה השקעה, זה זמן. בשביל זה אני פה, ובשביל זה אני גם נותן... ליווי ותמיכה לכל החיים, עד שתלמדו לעשות את זה לבד. SOXX נמצאת עדיין בתוך התעלה העולה. בואו נראה המשך עליות, שימו לב שה227 הזה, אזור התנגדות קשה מאוד. מעליו אנחנו נראה את 231 ואת 243. עכשיו בואו נדבר על MSOS, תעודת הסל של הקנאביס של המנויות האמריקאיות בלבד שמתעסקות עם קנאביס. שימו לב, בוליש סנטימנט בכל מסגרות הזמן. המשך עליות מעל 10.55, אנחנו נראה את 12 ו-10 ו-14.60, שימו את MSOS ואת ההחלות הגדולה של ה-MJ במעקב צמוד. אנחנו מדברים על MJ ועל MSOS כבר מספר ימים, והנה, MJ, אתם מכירים את הקו הצהוב הזה? דיברנו עליו, אמרנו, פריצה מעל, 420, מעל 426, אנחנו נראה את המחיר מגיע עד לקו הצהוב, והנה הוא פה. עכשיו, המשך עליות? פריצה של הקו הצהוב הזה, אנחנו עומדת 5.5 וכן, גם 7, על הכוונת. לייק, like, סאבסקרייב, לא לשכוח להעביר את הפמון להכל. אנחנו עולים ללייב 8.29 בבוקר שעון ניו יורק. היום זה לייב בעברית, אז לא לפספס. תעבירו את הפעמון להכל, וכמובן יעזור לי מאוד אם רק תלחצו על הסאבסקרייב. מודה לכם מראש. אפל, מה אנחנו רואים על אפל? ירידות. אנחנו רואים פה פולינג ווייג', משולש, התכנסות, איך שרוצים, אבל יש לנו פה שני קווי מגמה, ש... של... לאן מובילים אותנו? עד לגאפ. שימו לב איפה התכנסות של שתי הקווי מגמה, בגאפ, ב-146. אם 168 יישבר? אנחנו נמשיך לזלוג עד לגאפ הזה. האם אפל תסגור את הגאפ הזה לפני הדוחות שלה? עוד שלושה שבועות דוחות לאפל. אנחנו נכנסים עוד פעם לעונת הדוחות. זה עוד 13% למטה. 13 מספר פיבונאצ'י. כן, הכל, הכל, הכל סובב סביב פיבונאצ'י. תלמדו פיבונאצ'י. ואתם תראו דברים שלא ראיתם עד היום. מטה עם 1.9% למעלה, בוליש בכל מסגרות הזמן, המשך עליות, מעל 507 אנחנו נראה את 515, ואז את 535, וכמובן שאפשר לקחת קווי מגמה שיעזרו לנו להבין לאן מטה הולכת. יש לנו פה את הקו מגמה הזה, שימו לב, מטה עכשיו, נאבקת להיכנס חזרה. לתוך הקו מגמה הזה, אפשר לקחת גם את זה לפה, אבל אני מעדיף את זה לפה. תראו שהקו מגמה הזה החזיק, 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 עכשיו, מתה נאבקת להיכנס חזרה לתוך התעלה, כניסה לתוך התעלה, ומה מופיע לנו בהמשך הדרך? גם 570 מייקרוסופט ממשיכה לתעתע. מייקרוסופט נמצאת בתוך האזור הצהוב, השברים של מייקרוסופט שומרים חזק מאוד על האזור הצהוב, כי הם יודעים שברגע שהאזור הצהוב הזה יישבר, אנחנו נראה את 412, וכן, גם הגאפ הזה ב-406 ייסגר. אמזון, יום חזק מאוד, בולי סנטימנט על אמזון, עם אחוז כמעט למעלה, אנחנו נמצאים בתוך תעלה עולה, שומרים יפה מאוד, המחיר שומר יפה מאוד. מעל האזור הצהוב, האזור הצהוב זה האזור החשוב ביותר של התנגדויות ותמיכות לפי ה-FTI, וכמובן שה-FTI מכוון את עצמו מחדש, כל פעם מחדש, בדיוק כמו האלגוריתמים, אמנם זה לא אלגוריתמים, זה לא בוט, זה כלי שאני פיתחתי עם כל הידע שלי על פיבונאצ'י, support, resistance, קווי מגמה, מולטי טיים פרמס, ביי, סל סיגנלס, כמובן יש לנו את הקו הירוק, את הקו האדום, שהם נותנים לנו סטופלוסים לשורטים, ללונגים, הכל הכל מופיע בלחיצת כפתור אחת. טסלה, האם אנחנו נראה את טסלה עוד 30% למטה? לפי ג'יי פי מורגן, מאוד אפשרי שכן, בהחלט יכול להיות. עוד 30% למטה. מוביל את טסלה לאזור של 117. האם אנחנו נראה את טסלה ב-117? לפני הדוחות או אחרי הדוחות. נכון לכרגע 160 מחזיק, מתחת לזה, כן, אנחנו נראה את טסלה בדרך לסגור את הגאפ ב-146. וגם פה פיבונאצ'י נותן לנו את הגאפ הזה, שימו לב, לחיצת כפתור אחת וה-FTI נותן לנו את הגאפ הזה ב-146, לדעתי ברגע שהגאפ הזה ייסגר, אנחנו נראה איזשהו ניסיון לבאונס בטסלה. כי כל פעם שטסלה מגיעה לקו הכחול הזה, אנחנו מקבלים איזשהו באונס. אז גם עכשיו, ברגע שטסלה תסגור את הגאפ הזה סוף סוף, מצב גדול מאוד שאנחנו נקבל באונס כלפי מעלה, אבל בואו נראה. נכון לכרגע, טסלה במגמת ירידה עד שיוכח אחרת. אינווידיה עם חצי אחוז למטה, שימו לב, השברים של אינווידיה מאבדים כוח כל יום שעובר, ואנחנו כבר יום שני ברציפות. מתחת לאזור הצהוב, אינווידיה נכנסה לאזור הצהוב לפני שבוע, ומאז... כל יום שעובר אנחנו רואים פה שפלים יורדים, שיאים יורדים, עכשיו ה-875 צריך לשמור כתמיכה, מתחת לאיזה 850, במידה ואנחנו נראה סגירה שבועית מתחת ל-850, שימו לב, יש לנו גאפ פה ב-823, ועוד גאפ פה ב-690, אלה שני הגאפים הקרובים ביותר, יש לנו גם פה גאפ ב-720, שימו לב, תזכרו, מעל 85% מכלל הגאפים, זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי הם ייסגרו, ויש לנו פה גם דאבל טופ על NVIDIA, אז בכלל, אם אתם כבר בלונג על NVIDIA, זה הזמן לנהל את הלונג הזה בצורה חכמה יותר, הדוקה יותר, ואם אתם לא על לונג על NVIDIA ומחפשים להיכנס ללונג על NVIDIA, סבלנות. נטפליקס עם 2.6% למעלה היום. סופרבולי של נטפליקס, שימו לב, תעלה עולה, עכשיו אני רוצה לראות המשך עליות, לאן? ה-FTI מחשב את עצמו, תכף הוא יגיד לנו את כל. נותן לנו קווי תמיכה, קווי התנגדות, ואנחנו בדרך ל-635, מעל זה 654, ואת כל ההתנגדויות העתידיות ה-FTI נותן לנו. מייקרו מייקרוסטרטג'י עם אחוז נקודה 73 למעלה, אבל שימו לב, אנחנו עדיין נמצאים בבריש ביומי. למה? כי אנחנו נמצאים בתוך האזור הצהוב, מייקרו מייקרוסטרטג'י נאבקת ולא מצליחה לי לצאת מהאזור הצהוב הזה, ואם הביטקוין ימשיך למטה, מייקרו מייקרוסטרטג'י תעקוב אחרי הביטקוין, כמו שהיא עקבה אחריו למעלה, היא תעקוב אחריו למטה, ושימו לב, אם אנחנו נשבור את 13.85, אנחנו נפגוש את 12.30. מתחת לזה את אותה תנועת מחיר שקיבלנו פה, מ-745, אנחנו נראה כלפי מטה חזרה ל-754, 750, אפילו 680. אפשר לקחת סיבונאצ'י כלפי מטה, והוא יראה לנו את כל מה שאנחנו צריכים. תמיכות עתידיות, יש לנו פה דאבל טופ על מייקרו סטרטג'י, מתחת ל-1230, הגאפ הזה, והגאפ הזה. ב-800 וב-890 ייסגרו. גוגל עם חדשות על AI עולה 2% אחרי המסחר, אחרי שעות המסחר, אבל גוגל חזקה מאוד. אנחנו ראינו את זה כבר מספר ימים אחרונים. יש לנו פה את הקו הצהוב הזה, והקו הצהוב הזה, אנחנו מכירים אותו מ-MJ. ואם גוגל תפרוץ את 156 למעלה, אנחנו נראה את 160, 165. כלפי מעלה, יחד עם האזור הצהוב הזה, AMD. המוכרים, השורטיסטים, הדובים, איך שרוצים תקררו לזה, יש להם אין ספור אפשרויות לשבור את AMD כלפי מטה, ונכון לכרגע, הם לא מצליחים לשבור את AMD מתחת ל-177. גם ה-172, כל האזור הזה בין 177 ל-172, אזור תמיכה חשוב מאוד, וכמו שאנחנו רואים, נכון לכרגע, השברים... חזקים, מצליחים לשמור על האזור הזה? בואו נראה מי יותר חזק. אני מחכה לסוף השבוע לראות, יש לנו עדיין את חמישי, שישי. אם השברים של AMD יצליחו לסגור את השבוע מעל האזור הצהוב, מעל 186, אני אתחיל לשקול לקחת AMD ללונג. SMCI עם חצי אחוז למעלה, אבל שימו לב, מה אנחנו רואים? קווי מגמה. שמעידים על שפ... סיים יורדים, שפלים יורדים, נכון לכרגע, SMCI, לפחות החל מתחילת מרץ, נמצאת במגמת ירידה. התמיכה הבאה זה 930, מתחת לזה 867, מתחת ל-867, הגאפ הזה, ב-775, ייסגר, ולכן אני אומר, תסחרו את מה שאנחנו רואים, תסחרו את מה שהגרף מראה לנו, את מה שה... השוק... מראה לנו, ונכון לכרגע, אם אתם סוחרים ושמחפשים גם תבניות, אז יש לנו פה ראש, כתפיים. אם זה יצא לפועל, בהחלט זה יכול לקחת אותנו חזרה לאזור 430. אבל תבניות, אנחנו בפיבונשי טריידרס לא סוחרים תבניות. למה? כי תבניות הן לא מקור מהימן לתנועת מחיר. כל אחד רוצה... כל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות. אחד רואה קפן הנדל, אחד רואה ראש כתפיים, אחד רואה פרפר. ותחשבו -פר. על זה שאם תבניות באמת היו עובדות, לא היינו צריכים לשאול אנשים זרים בכל מיני, ברחבי המרשתת, מה דעתם על ומה עושים עכשיו, כי תבניות עובדות. אבל הן לא עובדות, ובגלל זה אנחנו כל הזמן מחפשים את האישור של מישהו אחר שיגיד לנו מה כן, מה לא. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לעשות זה ללמוד. לעומק, את כל מה שקשור לתנועת מחיר, נרות, בכל מסגרות הזמן, לדעת להסתכל בכל מסגרות הזמן, וכמובן שאם אנחנו נדע לשלב את זה באופן מקצועי עם פיבונאצ'י וקווי מגמה, תאמינו לי, אנחנו נראה דברים שלא ראינו עד היום, ואנחנו נראה דברים לפני שהם קורים. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם נהניתם, מצאתם משהו מועיל, כל מה שאני מבקש זה לייק, סאבסקרייב, ולהעביר את הפרומוילי הכל. להצטרף אליי, שמונה וחצי הבוקר שעון ניו יורק, לייב פתיחה בעברית. עד אז, המשך יום טוב.